חברים, אז מה קורה? ברוכים הבאים לסרטון חדש, והיום אנחנו משחקים בפרקור הישראלי הזה. כן, אני יודע שזה לא נשמע כל כך מעניין, אבל אני יכול להראות לכם את ההתחלה ועד הסוף, אם נצליח. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי. חשבתי שזה דווקא פרקור די סבבה וקשה קצת. אוקיי, עברנו את זה פה. יופי. איו. מלא. יו. עוד רגע אפיל אותנו. אוקיי, למה הם פה? איזה באג? יש גם פה טריילרים. באמת. רק לסבב הבא, הסבב הבא פה שלי. אוקיי, נפרדתי קצת, אוקיי. מה? אוקיי, גם פה יש טריילרים. בוא'נה. זה משחק הטריילרים. זה רק משחק. למה שתעלו על זה? אתם טיפלו. לא. יו. יש לנו גם פה זה. טוב, אני לא מעדיף, אבל אני רוצה לכם את כולו, את כל פרקור עצמו. אוקיי, אז הפעם זה לא... לא, נפלתי. כאן סוד, בואו נראה אתכם מקלים, אוקיי. וואו. תראו, זה באמת לא משהו קל כמו שחשבתי. אוקיי, יאללה, בוא נמשיך. כאילו, וגם מי הבן אדם שיעלה לפה? אחרי אולי יש לכם שם פרקור, שזה יותר קשה הם כאילו עושים לכם סקאם. אוקיי, מה עושים פה? מה עושים פה? לא, מה עושים פה? מה זה? מה זה אחר הזה? לא! שיט, בתור כאילו. סליחה. מה הם מדברים פה? טוב, מה אכפת? אני עושה את הפרקור. לא. כבר עברו 2 דקות מהסרטון ואני עוד לא הבנתי כל כך את הפרקור הזה. אוקיי, בואו נתרפס פה עכשיו למעלה. הופה, כמה. מה יש פה? זה העמות. אוי, מסכים, שכחנו אותו. מה? אוקיי, בואו נתרפס. לא, אתה. לא אתה, רק אני. בוא. מי רוצה לעלות איתי? לא אומר את זה. נרשם פה. מי רוצה לעלות איתי לפה? מי רוצה? טוב, אף אחד לא רוצה כנראה. או כמה אוהבות אבל יש בפרקור סעלי הזה? אני לא מבין. מה זה רוצה טרנצ'רות שלך? מה יש לכם? כאילו, לא שאני לא מבין את הזה, אבל באמת פה. דווקא הם לוקחים את כל הצבים שלהם על הפרקור ישראלי, ורוצות ראית וצריכים לקלל והכל. לא, אל תקללו, מה? זה גם מופיע פה, יש כאן מעלית. אוקיי. פעם שזה וקרדיט, אם תמיד יהיה בתזוזה. אתם רואים גם האיש שמשיק יותר, אז שם הם ככה. אוקיי, בוא נתקדם. אוקיי, הוא ברח לי.
1, 2, 3, 4. יש כאן סוד בוא נראה אתכם, יופי. מה איזה צודי כבר יכול להיות כאן? מה יש כאן צ'ק פוינט שעבור אתכם לסוף? לא, איזה צודי יהיה כאן. באמת. טוב, אני רוצה לנסות לעלות לפה. לא, לא, לא! יופי. טוב, לפעולתי עד מעלית. בוא נפעול לפה על מהצ'יפוד. טוב, בוא נתאפס. אוקיי, יופי. הוא נפל לי, יש. אוקיי, בוא נתאפס עכשיו. אוי, הם נפלו. כולם פה מסכנים. כל מי שנפל פה הוא מסכן. הוא מסכן כל מי שנפל על פה. אוקיי, לא! יואו, נו באמת, איזה גרוע אני. שמו. אני חייב פעם אחת להצליח את כל הפרקור הזה. אני כבר כל כך הרבה פעמים מנסה אותו. למה אני לא יכול להצליח? למה אני לא יכול להצליח? מה אני רואה פה? אני לא באמת. איזה מעצבנו. טוב, יאללה. כבר 7 דקות מהסרטון ועוד לא עלינו לחצי של הפרקור. זמן נראה לי יוטיוברים היו כבר בסוף. בוא'נה, איזה מעצבנים הם, לא מפילים. בוא. נו, תעזרו לי אבל. בירות. לא. אוקיי, לא עובד. באמת, כמה קשה זה כבר יכול להיות לעבור פרקור שהוא ישראלי. חוץ מזה שאנשים פה הם גם עושים דווקא. יכולים צריך פעם הבאה לעשות בפרקור עם שרת פרטי. טוב, אני כנראה אעשה. יש גרוע. יש! הוא מספק. היי. טוב, בואו נעשה להם פה דווקא אולי. חבר'ה, תגיד, אוי, באמת, לא, עד שעליתי לפה. עכשיו תקשיבו, אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון איך אתכם מפה ואני גם אצור מפה משלי, אז תגיבו לי עכשיו בתגובות, ואני כנראה אעלה סרטון כזה, אם יש לו יותר מ-20 לייקים, אז כן. אז זה טוב דקות. מה? יש דקות על המשחק? שתבינו אבל כמה הוא עשה פה, כמה היותר של המשחק עשה פה, וזה גם עוד אנשים שעושים דווקא, חבר'ה, זה אנשים שעושים דווקא, באמת שאני רוצה לעשות פה שרת פרטי. אני עושה שרת פרטי, חבר'ה, אין לי כוח. אני עושה פה שרת פרטי. כשאתם לא מספנו אותי עד הסוף. לא, אין פה שרת פרטי. מה, אין פה שרת פרטי? מה אני רואה? אני יכולה לפה. יש לנו שרת על זה. אולי לפחות זה שרת טוב.
אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. למה שמישהו לא יעשה פה פריקינג שרת פרטי? מה הוא רוצה? למה הוא רשום לי מה? שיט. באמת. מה? מה? מה זה? חבר'ה, באמת שלא נראה לי שאני רוצה לעשות פעם בא פרקור ישראלי, אני אעשה פרקור אנגלי. לא בא לי פרקור ישראלי. שאני רואה פה כמו יש פה הרבה אנשים שמעצבנים והם גם עושים דווקא. כי עליתי על אנשים, מה אני רואה? היי, צ'יל. לא, לא, לא. יופי. אוקיי, הצלחתי אחד, אוקיי. תעבור. אמיני, אפילו קוראים לך. אוקיי, יופי. פעם הבאה לא נכנסים שחקנים שהם כאן. פשוט לעשות עליהם טרולר, לקחת ממנו. או, נפל. אני חושב שאומרים לקפוץ על מישהו. מה? אני יכול לקצר לשם? לא! אוקיי, ניצחתי בגדול. נראה לי. תנו לסוד הזה. אוקיי, חבר'ה, אני פורש. די, באמת, אני פורש. יש כאן מה לי. אם אני הפעם לא מצליח את זה, באמת שאני לא יודע מה אני עושה. לאן אהבתם אותי? אתם רואים, ככה אני לא עושה יותר מנשים. שמעזבנים אתם גם יכולים להפיל אותי, פשוט חכה שהם ירדו או יעלו, מה שזה לא יהיה, ואז אני אעשה זה אולי לבד. אני לא עושה זה איתם בחיים. הם מתחפים כאילו, מנסים לעקוף אותי. אתם מבינים, בסוף הם ידעו שנפסלים, אז אני לא רוצה להיות אחד מאלה שנופל. לא, הם הפילו אותי עוד. טוב חבר'ה, נראה לי אני לא יודע מה להגיד לכם, אם לגמור את הסרטון או לא, כי איזה אנשים הם. אני לא מבין, הם לא נותנים את הלקחים האלה באמת. הם כאילו עושים דווקא, הם רואים שאני מגיע, הם עומדים לי ככה וזה. אתם יודעים מה, אני מחכה שמישהו יגיע, אני אשים לו. לא, הוא הצליח, אוקיי. ראש ביצה הצליח. בום. יש, לא. הוא לא מצליח עכשיו. לא מצליח. לא! יואו, עוד רגע הוא נפל. מה זה, עוד מבג הזה? מה, עד פה יש? את הפרקור. אשכרה רק בחצי נראה לי. שתורד איפה אנשים הגיעו, אשכרה. תמיד זה טוב, זה כאילו מה? חבר'ה, באמת שאני לא יודע, אני לא יודעת לכם סרטון שעשיתי לבריין רוט, באגים מטורפים, או סרטון של הדבר הזה, של פרקור ישראלי. מה זה שחק בפרקור אנגלי? מה זה הדבר הזה? מה זה? איך הם מרביצים לי? פה, זה מה איפה שהוא אפשר לקנות פה, לא. מה זה הדבר הזה?
בקיצור חבר'ה, זה היה סרטון להיום. אני אולי אעלה לכם חלק 2, שאני מצליח את כולו, אני צריך רק לסרוק את הפרקור עצמו, לבדוק אחד נגיעות קטנות. אם אתם תרצו חלק 2, זה מה שאני אעשה, ואולי אני אעלה לכם סרטון חלק 2. אני אחכה עכשיו. אם אני נפצע על ברגע שאני עושה כאילו זהו, אני גומר את הסרטון פה. אוקיי. יואו, נפל, יש. חף דפל, עכשיו זהו, אני לבד, סוף סוף. אוקיי, בוא נחכה שהם כאילו יעברו משהו, אני לא רוצה שהוא יעשה לי דווקא. הוא עושה לי דווקא, אני מבין. הוא עושה לי דווקא. אני אחכה פשוט שהוא ילך. אתה רואה, הוא עושה לו דווקא, הוא נפל. מה הוא הצליח אשכרה? אוקיי, הבנתי את השיטה פה, הבנתי אותה. כאילו שזה מתחיל מפה, הוא כאילו עצר לי זה לא מראש, אז אני מתחיל לטפס לזה. כן, נראה לי מנסים כאילו להרים אותי ובסוף אני אפול, לא, בזה אני כבר לא נופל, זהו, אני קופץ מפה עכשיו. יש איזה גרועים. יואו. הנה, תראו פה, אני לא מבין כל כך מה עושים, אני אנסה אולי, לא, טוב חברים. זה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.